אירוע נוסף נערך בערב יום העצמאות הישראלי במסגרת ציון 65 שנה לנכבה. מפת הנכבה הראשונה בעברית הושקה על ידי עמותת זוכרות. המפה מציינת את היישובים שנהרסו בארץ מראשית הציונות עד המלחמה ב-1967. עריכה של המפה, הבחירה של מה לסמן על המפה, זה אין בשום מפה אחרת. והיא גם עשויה בצורה כזו שהיא עשויה כשתי שכבות, כלומר יש שכבה של רקע דהוי שזו המפה של היום, ומה שמובלט על המפה הזאת זה היישובים הרוסים. בשונה מהשנה שעברה, אז נמנעה הפעולה על ידי המשטרה, השנה הצליחו פעילות ופעילי זוכרות לצאת לרחובות ולחלק את מפת הנכבה הטריה לעוברים ולשבים. היי, מכיר את זה, נכבה של... נכבה. כן, מכיר. אני יודע שיש 400 כפרים שגיעו. אז זהו, שפה לדעתי מוכרים אפילו יותר, כן? יופי, איזה כיף. זה שתדעו את ה... זה אפשר להגיע. נכבה של הנכבה, אתם נוסעים את הילה שלכם, אתה דורך על היסטוריה של היהודים, דורך עליה, אבל את לא רוצה... ואני אישית מתביישת בך.